ב-2005 קניתי דירה בשכונה בבנייה רוויה בדרום נס ציונה שנקראת שכונת העמק. השכונה הזאת מלאה בתינוקות, ילדים, גני ילדים ובית ספר. מול השכונה הזאת, כמו שאתם רואים בשקופית, יש פרדסים, מטעים של תפוזים מסוג ולנסיה, 800 דונם, כאשר 150 דונם נמצאים מול הבית שלי. בעצם כל שנה מוציאים מהחוק חומרים מסוכנים נוספים שנחשבו בעבר בטוחים, ואנחנו לא יכולים בעצם לדעת מה יהיה מחר, אבל היום אני רוצה לספר לכם שאפשר גם בלי ריסוס, וזאת בעצם המטרה. יש פתרון שגם מומלץ על ידי שירות שם, שירות הדרכה המקצועי של משרד החקלאות, וזה הפתרון. פטנט ישראלי, מלכודות ביולוגית שפוטרות בעצם את נגע הזבוב הים תיכוני, שרק איתן אפשר להגיע ל-0% הדברה, מכיוון שהן לא פוגעות במאזן האקולוגי שיש במטעים. הפתרון הזה כבר קיים ועובד מעל 10 שנים ומעל 100,000 דונם בארץ. הציבור הבין שריסוס בחומרי הדברה זה לא גשם. בשקופית הזאת אנחנו רואים בעצם את פריסת המלכודות, האזור שמוגדר בקו האדום זה האזור שמכוסה במלכודות. 150 דונם מתוך 800, סך הכל. הגענו לזה בשיתוף עם נציג החקלאים, והגענו לנקודה שבה שנה שלמה אף אחד לא מרסס את הילדים שלי. השקופית הזאת מראה את השורה התחתונה. אלה נתונים של כלכלנים ממשרד החקלאות, של דוחות שנגנזו ולא פורסמו בציבור, והטבלה הזאת מראה בעצם, המלכודות זולות יותר, יש פתרון אחר. יש להפיץ את הבשורה הזאת בצורה מסודרת, שיש פתרון ללא חומרי הדברה. הפתרון הזה ידידותי, זול ובריא לציבור ועל הרשויות הרלוונטיות לקדם אותו ולסבסד אותו בכל מקום שהציבור ידרוש אותו.